שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של האם יכול להיות יותר מאלוהים אחד. ודנו בנושא הזה רבות, ואני אתן את התשובה הידועה. התשובה הידועה אומרת שלא יכול להיות שני אלוהים, זה הטיעון הדתי. הטיעון הדתי אומר לא יכול להיות שני אלוהים. מה ההוכחה שלא יכול להיות שני אלוהים? מה השכל הגדול והמתוחכם של הדתיים שגילו שלא יכול להיות שני אלוהים? הם טוענים טוען בסיסי, אומרים נניח שיש שני אלוהים, האם אלוהים אחד יכול להגביל את כוחו של אלוהים השני? אם כן, אם אלוהים אחד יכול להגביל את כוחו של אלוהים השני, אז זה אומר שאלוהים השני הוא לא כל יכול, אז הוא לא אלוהים. ואם נאמר שאותו אלוהים לא יכול להגביל את כוחו של אלוהים השני, אז זה אומר שאלוהים הראשון הוא לא אלוהים, כי הוא מוגבל, כי הוא לא יכול להגביל את אלוהים השני, כן? ובכך כביכול הם מוכיחים, אז הנה מצאנו את ההוכחה הניצחת לכך שבעצם לא יכול להיות שיש שני אלוהים. כי עוד פעם, אם הוא, אותו אלוהים הראשון, יכול להגביל את אלוהים השני, אז אלוהים השני הוא לא כל יכול, והוא לא אלוהים. ואם הוא לא יכול להגביל את אלוהים השני, אז אומר שאלוהים הראשון הוא לא כל יכול, כי הוא לא יכול לעשות משהו. ובכך כמובן הם מנסים להוכיח שיש רק אלוהים אחד. והטיעון הזה הוא מטופש, ואני בשנייה אחת תראה איך הטיעון הזה מטופש. כאילו אחר כך נסביר עוד קצת דברים. נניח לצורך העניין שיש רק אלוהים אחד, יש רק אלוהים אחד. עכשיו נשאל שאלה. האם האלוהים האחד הזה יכול להגביל את הכוח של עצמו? אם הוא לא יכול להגביל את הכוח של עצמו, אז הוא מוגבל. אז הוא לא כל יכול. ואם הוא כן יכול להגביל את הכוח של עצמו, אז הוא לא אלוהים. כי הוא גם כן מוגבל, כי יש לו פוטנציאל של להיות מוגבל. מה בעצם הסקנו מכך? הסקנו מכך דבר מאוד מעניין. אז קודם כל שימו לב לעניין. את מה שאנחנו שואלים על שני אלוהים, אנחנו לוקחים אלוהים ואלוהים. האם האלוהים הראשון יכול להגביל את האלוהים השני? אם, לא, אם האלוהים הראשון לא יכול להגביל את האלוהים השני, אז האלוהים הזה הוא הראשון, הוא מוגבל. אם הוא יכול להגביל את האלוהים השני, אז האלוהים השני מוגבל. מה עשינו? את אותו טיעון עשינו על אלוהים אחד. האם אלוהים אחד יכול להגביל את עצמו? האם הוא יכול להגביל את עצמו? אם הוא יכול להגביל את עצמו, האם אלוהים יכול להיות, האם אלוהים יכול להיות לא כל יכול? אם הוא יכול להיות לא כל יכול, אז הוא לא אלוהים. ואם הוא לא יכול לעשות את עצמו, שהוא, למה הוא לא אלוהים? כי אלוהים לא יכול להיות לא כל יכול. אלוהים זה ישות שהיא אינסופית, שלא יכול להיות שכוחה יוגבל, אפילו לא על ידי עצמה. כי אם הוא מוגבל על ידי עצמה, אז זה אומר שיש לו פוטנציאל של מוגבלות. יש בתוכה מנגנון שמאפשר הגבלה עצמית. כי אם נאמר שאלוהים כן יכול להגביל את עצמו, אז אולי גם בתוך שני אלוהים אחד מהם יכול לאפשר לשני להגביל את עצמו, ואף על פי כן להישאר אלוהים. תכף נגיע לזה. אבל בכל מקרה ככה, אם האלוהים יכול להגביל את עצמו, אז הוא לא אלוהים, כי הוא יכול להיות מוגבל. כי יש בתוכו, וגם אם הוא לא מוגבל, אז יש לו את הפוטנציאל של המוגבל. ואם אלוהים לא יכול להגביל את עצמו, אז הוא גם כן מוגבל, כי בעצם הוא לא כל יכול, כי הוא לא יכול להגביל את עצמו. ואז יבוא, ושזה בעצם פרדוקס האבן. האם אלוהים יכול לעשות אבן שהוא לא יכול להרים אותה? האם אלוהים יכול להגביל את עצמו? האם אלוהים יכול להיות מוגבל? ומה אומרים הדתיים? אז יש את הטיפשים שאומרים, תקשיב, אלוהים באמת לא יכול לעשות אבן שהוא לא יכול להרים אותה, וזה לא חיסרון. אמא, כי אלוהים יכול, מעצם הגדרתו, אלוהים לא יכול להיות לא מוגבל. ואז אנחנו יכולים על אותו משקל להגיד, אלוהים יכול, לא יכול להגביל אלוהים אחר. ונגיד, זה לא מונע את הגדרתו, כי אז מתחילים לשחק, אם אנחנו מתחילים להיכנס לעניינים של אלוהים יכול להיות מוגבל, ואף על פי כן אלוהים, אז ממילא עכשיו אנחנו יכולים להתחיל לשחק, להגיד, כן, אתה יודע, ישות כל יכול, הכוונה שהוא כל יכול, אבל זה לא כולל בתוכו שהוא יכול להתגבר על ישות אחרת שהיא כל יכול. לדוגמה, סתם נתחיל לשקר שקרים, אבל כולם מבינים שאין דבר כזה, שהוא יכול לעשות הכל או שהוא לא יכול לעשות הכל. ואז יבוא שקר נוסף, להגיד, אתה יודע, אלוהים הוא כל כך כל יכול, שהוא יכול להגביל את עצמו, ואף על פי כן להישאר בלתי מוגבל, בו זמנית. ואז תגיד, רגע, אבל איך זה יכול להיות? מה זאת אומרת, אלוהים גם יכול להיות מוגבל, וגם יכול להיות לא מוגבל בו זמנית? מה זאת אומרת, איך זה יכול להיות? אין דבר כזה, או שהוא מוגבל, או שהוא בלתי מוגבל. אבל גם אם נקבל את הדבר הזה, אז בעצם זה אומר שיכול להיות שיש שני אלוהים. יכול להיות שיש אלוהים, שהם עובדים באינטראקציה, שניהם בלתי מוגבלים, שניהם כל יכול, או יותר, או שלושה, נגיד, יש שלושה אלוהים שהם כל יכול, שהם יכולים לעשות הכל, אבל יש להם שכל אחד.
הם לא שונים אחד את השני. כאשר אלוהים אחד רוצה להגביל את השני, הוא יכול להגביל את השני. ואף על פי כן השני יישאר בלתי מוגבל. איך זה יכול להיות? הוא אלוהים, הוא יכול גם להיות מוגבל, וגם יכול להיות לא מוגבל בו זמנית, בדיוק כמו אלוהים הראשון. נגיד שיש אלוהים אחד, האם הוא יכול להגביל את עצמו? כל מה שאני בעצם אומר זה שאת כל הלוגיקה של האם אלוהים אחד יכול להגביל אלוהים אחר, שמכך מנסים להוכיח שיש אלוהים אחד, בעצם את כל הלוגיקה הזאת אפשר להפעיל אותה על האלוהים עצמו. האם הוא יכול להגביל את עצמו? ואם נאמר לדוגמה שהוא יכול, והוא אף על פי כן נשאר כל יכול, כי הוא אלוהים והוא יכול לעשות הכל, הוא יכול גם להיות מוגבל וגם לא מוגבל בו זמנית. אז אותו דבר אפשר לומר על מערכת של כמה אלוהים, שאחד מגביל את השני, ואף על פי כן נשארים לא מוגבלים, או לדוגמה לומר, שהם פועלים ברצון אחד, ואז אלוהים השני גורם לאלוהים הראשון להגביל אותו, ואז הוא בעצם לא מוגבל, כי זה כאילו הוא הגביל את עצמו בכלל. אפשר גם להגיד כזה דבר, אפשר גם מה שרוצים. בכל מקרה, מה שאני בא להראות, את השקרים הלוגיים, את הטעויות הבסיסיות בהבנה של הנושאים האלה. עכשיו נתחיל את הכל מההתחלה. האם יכול להיות שיש שני אלוהים? תשובה, לא, לא יכול להיות. למה לא יכול להיות? זו התשובה הדתית כמובן. כן, למה לא יכול להיות? כי אם הוא יכול להגביל את השני, אז השני מוגבל. אם הוא לא יכול להגביל את השני, אז הוא עצמו מוגבל. אם אנחנו בעצם נפתח את העניין הזה, מה בעצם השאלה הבסיסית יותר? לכאורה, לא צריך בכלל להסתבך כל כך כדי להוכיח שלא יכול להיות שיש שני אלוהים. יש תשובה פשוטה יותר. לא יכול להיות שיש שני אלוהים מסיבה אחרת. למה לא יכול להיות שיש שני אלוהים מסיבה אחרת? מה היא אותה סיבה פשוטה במקום כל התסבוכת הלוגית הזאת? הסיבה אחרת, כי אלוהים בעצם הגדרתו הוא אינסופי. ומאחר שהוא אינסופי, לא יכולה להיות יותר מישות אחת אינסופית. זה הכל. לא צריך חישובים שלו. יכול להגביל, לא יכול להגביל, כן יכול, אם יכול, לא יכול. פשוט. אלוהים פירושו אינסוף, ישות אינסופית, ישות שלמה, השלם. השלם, הדבר שממנו שמהווה את הכל. ומאחר שההגדרה של אלוהים פירושו השלם, הדבר שמהווה את הכל, ההוויה האינסופית, ממילא לא יכול להיות ששני הוויות אינסופיות, כי יש רק הוויה אינסופית אחת. וזה לכאורה הוכחה שבאמת יש רק אלוהים אחד, הבנה שיש רק אלוהים אחד. אבל כמובן שההבנה הזאת היא לא נכונה. למה ההבנה הזאת היא לא נכונה? כי ההבנה שאומרת שלא יכולה להיות יותר מישות אחת אינסופית היא הבנה שכלית סובייקטיבית של האדם. האדם במחשבה שלו לא מסוגל לדמיין או לתפוס שיש יותר מאינסוף אחד. מה זאת אומרת? אם האינסוף ממלא את כל המקום, אז כמה ישויות אינסופיות יכולות למלא את כל המקום? אחת, כי אם יש ישות שממלאת את כל המקום, אז יש רק ישות אחת כזאת. אבל, וכנראה לכאורה זה אומר שאז אין, היא לא יכולה להיות יותר, לא יכולה להיות ריבוי אלוהים. אבל האדם שיש לו טיפה שכל בקודקודו מבין שזה לא נכון מבחינה אובייקטיבית, כי יכול להיות שיש הרבה אלוהים ויש הרבה אינסוף, וכל אחד ממלא את כל המקום ואת כל הזמן נגיד, אבל אף על פי כן בשכל האנושי זה לא נתפס. זה שהשכל האנושי לא תופס שיש שני אינסוף או שלושה אינסוף או מאה אינסוף, זה לא אומר שזה לא יכול להיות ברמה האובייקטיבית. ואני אתן עכשיו עוד, ולכן בעצם זה לא הוכחה, אני אסביר את זה בעוד כיוון. נגיד לדוגמה נאמר, מה הוכחה שיש אלוהים? רק אחד. אז נגיד, אלוהים נגדיר אותו כסיבה ראשונה של כל הסיבות. ואם הגדרת האלוהים היא הסיבה הראשונה, אז ממנה לא יכול להיות שני אלוהים, כי לא יכול להיות שני סיבה ראשונה, לדוגמה. אבל סליחה, אולי כן, אולי יש יותר מסיבה ראשונה אחת, וזה שאתה לא מבין איך זה יכול להיות שזה גם ראשון וגם שניים, זה בגלל שהמוח שלך מוגבל ואתה לא מצליח להבין, אבל אולי מבחינה אובייקטיבית כן יש שניים. וזה שהעולם נברא יש מאין, זה כן מישהו מבין. וזה שפתאום אלוהים החליט שהוא רוצה בלי שום סיבה לברוא את העולם, ואף על פי כן, זה שלאלוהים יש בחירה חופשית שהוא בחר את הרצון של עצמו, זה מישהו כן מבין את הנושאים האלה. וזה שאלוהים קיים בלי מקום וזמן, זה כן מישהו מבין את הנושאים האלה, לא מבין, אומרים זה מעל השכל. אז מאוד יכול להיות שמעל השכל, שיש כמה אלוהים, יש כמה סיבה ראשונה, יש כמה אינסוף, יכול להיות הרבה דברים. ועכשיו ניתן עוד כיוון למחשבה. מצד האמת, קודם כל אני חייב להגיד שמצד האמת יש יותר מאלוהים אחד. וכאשר אני אומר יש יותר מאלוהים אחד, אני מתכוון בשני היבטים. היבט אחד הוא שלכל בורא יש בורא עד אינסוף, והיבט אחר הוא שיש הרבה בוראים שהם מקבילים אחד לשני.
עכשיו, לגבי הנושא שיש בורא לבורא עד אינסוף, זה עניין אחר שלא נסביר אותו עכשיו. עכשיו, לגבי הנושא ש... שיש יותר מבורא אחד מקביל, הנושא הוא פשוט. כאשר מתבוננים, בסוף התהליך מבינים שמחויב המציאות ואפשרי המציאות הם אחד. וכאשר מבינים שמחויב המציאות ואפשרי המציאות הם אחד, ממילא זה אומר שכל אפשרי המציאות הוא בכלל מחויב המציאות. מה זאת אומרת? שכל ישות מצומצמת היא בכלל אינסופית, ורק אנחנו חווים אותה כמצומצמת, שזה בעצם אומר שיש יותר מאינסוף אחד. ויש בזה עוד את הנושא של מקיף למקיף, פנימיים וחיצוניים, שגם במערכת הזאת יש לנו פנימי ופנימי ופנימי ופנימי, כי למרות שיש הרבה אלוהים, אף על פי כן היא בכלל ישות אחת, כי כל מה שנכון לגבי המחויב, נכון לגבי האפשרי. מה שאומר שכל אפשרי הוא אינסוף, למרות שיש הרבה, אז יש הרבה אינסוף. אבל אף על פי כן, כל מה שנכון לגבי האפשרי הוא גם נכון לגבי המחויב. זאת אומרת שבסופו של דבר אנחנו מגיעים שמצד אחד יש הרבה אלוהים, ומצד שני ישות אחת. וזה עצמו אחד בתוך השני, ואז יש לנו גם הרבה אלוהים אחד לפני השני. ועכשיו אבל זה נושא אחר, רק רציתי לתת כיוון למחשבה. אבל אני אתן עוד איזה נקודה למחשבה, שהיא הוכחה שיש שני אלוהים, נוכיח שיש שני אלוהים. האמת לא צריך הרבה להתעסק בזה, מי שיחקור טיפה את הנושא יגלה שכל דבר שישנו קיים בתוך מקום וזמן. ואין שום דבר שקיים בלי מקום וזמן, וגם המקום והזמן עצמם, ממה הם עשויים? ממקום וזמן אחר. יש מקום וזמן אחר לפני המפץ הגדול, לפני המפץ הגדול שנוצר המקום והזמן, היה מקום וזמן אחר, ויש עוד מקום וזמן אחר, ויש עוד מקום וזמן אחר, וכו' וכו' וכו'. וזה בעצם אומר שיש שני אלוהים. ומה קוראים להם? מה השם של האלוהים הראשון? לאלוהים הראשון קוראים מקום, לאלוהים השני קוראים זמן. זה שני האלוהים. שני אלוהים. והם פועלים בשיתוף פעולה, והם אינסופיים, והם תמיד קיימים, ומעליהם יש עוד אלוהים אחר, וכו' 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 וכו'. כי אם אלוהים לא קיים בתוך מקום וזמן, אלוהים הדתי הוא לא קיים בתוך מקום וזמן, אז הוא בכלל לא קיים. ואם הוא קיים בלי מקום וזמן, אז אני אשמח מאוד שמישהו יסביר לי מה ההבדל בין מישהו שקיים בלי מקום וזמן לבין כלום. מה ההבדל? זאת דבר. ואם אמר שהוא קיים בתוך מקום וזמן, ומלא זה אומר שהישות שמעליו היא המקום והזמן. אז בסופו של דבר אנחנו מגיעים לנקודה שיש שני אלוהים שהם בעצם המקום והזמן. עכשיו אני רוצה לתת עוד נקודה למחשבה. נניח לצורך העניין שיש לנו אלוהים אין סופי אחד. לכאורה, הגיוני. אבל מי שטיפה מפעיל את הקודקוד שלו מבין שגם להיות אין סוף זה גם כן מוגבל. שימו לב, גם להיות אין סוף זה גם כן מוגבל. למה? כי מה המגבלה של האין סוף? המגבלה של האין סוף היא שהוא אין סוף, הוא לא מוגבל, הוא לא מוגבל, זה גם מגבלה. לא להיות מוגבל, זה גם כן מגבלה. ברגע שהגדרת את אלוהים כישות שהיא אינסופית, בעצם אמרת שהוא מוגבל. כי יש אין סוף. ברגע שאמרת שהוא אין סוף, פירושו שקיימת אפשרות שתהיה ישות שהיא לא אינסופית. ולכן הוא אין סוף. יש לנו אין סוף, יש סוף. ברגע שאמרת שהוא אין סוף, זאת אומרת שיש אפשרות של סוף. זאת אומרת שיש מישהו שהגביל את אלוהים להיות אינסופי. ואז הוא אומר שיש לנו שתיים, יש לנו אינסוף ויש לנו אינסוף. יש לנו תמיד שתי ישויות. תמיד יהיו לנו שתי ישויות, שזה אלוהים והעולם. העולם הנפרדות זה ישויות סופיות, ואלוהים זה ישות אינסופית, נניח. אבל אז הוא אומר עוד פעם שיש לנו שניים. מה שאני בעצם באתי לומר, שגם להיות אינסופי, גם זה נקרא להיות מוגבל, כי אתה בעצם מוגבל בהגדרתך להיות אינסופי. אתה לא יכול להיות סופי. בסיכומו של דבר, נחזור מההתחלה, כי זה ממש פשוט. לא יכול להיות שיש שני אלוהים. למה לא? כי האם הוא יכול להגביל את השני? אם לא, הוא מוגבל. אם כן, השני מוגבל. אבל את אותו טיעון בדיוק אנחנו עושים על האלוהים עצמו. האם הוא יכול להגביל את עצמו? אם כן, אז הוא לא אלוהים. ואם הוא לא, אז הוא גם כן לא אלוהים. אז שלא יעבדו עליכם.